מצלמים. טוב, הקשבה כולם. בוא תסביר לנו מה הולך לקרות פה, סלע. שימו לב, יש לנו גבינת נעמה. 8 חתיכות נעמה ב8 דקות. האם זה אפשרי? האם אתה מוכן, סלע? זה היה 10, אבל הוא החליט שזה בקצר זמן יש. זה מה שאם אני לא מצליח. טוב, מהרגע שהגבינה נוגעת לך בלשון, אני פותח את הזמן. חכה, בסדר? טוב, סלע, בזמנך הפנוי. סלע, הצופים מחכים. אנחנו יושבים עכשיו בבית ומחכים שתאכל את הגבינה, סלע. איך אני את ההכנות האלה לפני סרטון? 3 אקורדים. אנשים לוקחים את הזמן ויש לי... כמה זמן הוא אמור לאכול את זה? סטיק. טוב, סלע. כמה זמן הוא אמור לאכול? 8 דקות. אין מצב שמוכיח. יאללה. לא, מה רגע, אני אקח זמן. אני לוקח זמן כדי שיכול לראות. אני אומר 3 דקות הוא גומר את זה כבר. אבל זה לא טעים. טוב, סע. אוקיי. ממש לא טעים. סיפרתי שחרר בנה הציפור? יכול לדבר יותר לחוץ. יאללה, עברו 20 שניות, אתה צריך להם עוד 40 דקות על זה. וואי, אין מצב שנתן זה רע. אתה צריך לזרז. שאתה מנסה שזה יהיה לך פעמים, זה אוכל... כן, אתה צריך לקרוא את זה. אני רוצה לעדכן את הצופים בבית שעוד כשעה וחצי לאחר שסלע יאכל את 8 הפיסות האלה, יש לנו מדף איכותי. אותי ממש מעניין לראות מה קורה במדף. תלם את סלע, הוא לקח עוד אחד. וסלע ממשיך בשלו. סלע שועט לעבר החתיכה השנייה. הוא נוגס בה. הוא לועס במסיביות לא נורמלית. סלע, אתה תיתן לגבינה לנצח אותך? בטח שכן. יאללה, יש לך, עברה דקה ואתה כבר בפרוסה שנייה. זה כלום. אחי, אתה גרוע, אתה לא מבין. יאללה, תנו לו קצת עידוד, אנשים. רק יתגרו אותו, מטומטם מקק חרא. גו סלע. רק יתגרו אותו, אמרו לו, תלקק את זה, הוא אומר, כן? כן, אם אתה גבר, אם אתה זה, בום, אחי, הביא לשני. כמה קקת? כלום. סלע. תסתכל אלינו. אנחנו לא היינו. יאללה, אין לך זמן, אין לך זמן. אנחנו נוסעים בשביל הצחוקים. למה? הוא בקטע טוב. אל תחזור לו על הקטע. קצב הלעיסות הולך ומאט. הבן אדם נראה... הבן אדם נראה מאוכזב מהחלטתו לפתוח בהתערבות זו. הוא עכשיו מבין שהוא טיפש. בן האדם, לא הבן. זהו, החל קרונו מתייבש. 2 דקות עברו סלע. שימו לב בינתיים להצליח את דעת הצופים שסלע שפצר את הכובע שלו. אם עושה מפלג רואה את זה, הוא נצטרך לאכול עוד 8 חתיכות. דרך אגב, הפלסר גולני מסמנים ככה את המטרות שלהם עם X על הכובע. שמים למחבל X על הכובע ו... זה ממש לא טעים. יאללה, אל תסכי עכשיו. עברו 2.5 דקות ואתה כבר בפרוסה השלישית, יאללה. יש לך מלא זמן. אין לך זמן, סלע, אין לך זמן. וסלע לוקח הפסקת שקיעה קלה. תשאיר משהו של אוכל. Sometimes I feel like... עוד מעט תהיה הפסקת מחצית ומישהו צריך לעלות לשיר. לא, 5 דקות, סלע. ים, ים, ים. יש מקום בקירה. מה שיטה טובה?
טוב, אולי זה יחד עם המים. שתיים ביחד. כן, כן, גדול כמו שלך. תביא את הקטן הזה. לא, גם נקרא את זה בארגו, יש לי 4 דקות. הוא מתחיל להזיע. לא. אם תתמקדו במצח שלו, אתם תראו שאת הגבינה שמתחילה לנטוף שם מזיע. כן, זה זיעת הגבינה המפורסמת. אנחנו צריכים איזה מוזיקת רגע. מה הזמן, אסף? עוד 3:40. שאלה, תראה להם שאתה יכול יותר... 2 פרוסות. לא נשב, תגיד. מה הדבקת עליי? לא, הוא עשה ככה. אחר כך אני רוצה עוד הסרטון, טוב? יש לי בעיה, אני לא מצליח להפסיק לצחוק וזה מרעיד את המצלמה. לא. אתה מכיר את הטעם של נרגילה שלא ניקו אותה כאילו 5 שנים? כן! ויש כאלה מים צהובים מגעילים? פעם אחת בדרך לים המלח, אחות שלי הקיאה, ואבא שלי אמר להקיא דרך החלון, והקיאה החוצה והכל הפעלה התאמין. אמרו 5.5 דקות. ואז אני הכיתי מן הסתם, ואז אבא שלי שפשוט ניסה לחתוך חצירה. אני כבר נהיה מר ומלוח. יאללה, פרוסה האחרונה סלע, ויש לך 2 דקות. סלע, אל תקשיב להם, אתה יכול. יש לי חבר אחי. עכשיו המכשול בפרוסה האחרונה היא אם הוא מפקיר צלע מותר להביא. שאלה, דרך אגב. אם אני יכול לחפש לקטור, אנחנו ירון. איך יוצא לו עכשיו מהאף? מה, הגבינה כאילו? איך להחזיר את זה? מה? בסדר, אני לא יודע. יהיה חסר פגיעה, נעיר את זה בסוף טירונות. למי קראת סני? אתה יודע שיכול להיות ש... כלום, תמשיך לאכול. לא, אני צריך לדעת. יכול להיות שיפחו על זה הרגע. יש לך 1.5 דקות לסיים את ה-delicious cheese. ים. מחיאות כפיים! תעשה לנו איזה זום קטן, תראה לנו ים. אתה יודע מה הדבר הכי מגעיל? שהיה לו גרם צבעוני של קי, נכון? הרגשתי את זה. דרך אגב, אתה יודע, שווה לגז. בוא נאתגר אותך. כמה נפש היום? שתו נסטי. אבל הוא לא שווה. היית יכול לעשות את זה ב6 דקות, אה? תגיד לי גם ב10 וגם ב10. אבל סיים, אני לא אומר. הוא לא... הוא סיים כבר, לא? הוא הולך. חבר'ה, 7 דקות ו26 שניות. אמר, לא מיהרתי. מן הכלל. לקחתי את הזמן. טוב? אם תארגן אני עכשיו שובר את הפי שלו. אני ב6 דקות כולל לפתוח אותו. מהחבר'ה מהמנות שבחדר חופש. בוא, אני יכול לאכול עוד 8. שאלה. 15 שוקו.